כן. היי, לא יאומן, אה? פשוט, ליאמצ'יק, רק רגע. אני רק רגע מדבר עם חבר, רק רגע, זה פשוט, כן, שומע. אני עכשיו איתו. אני... שמה הוא? זה אני יודע, זה אני יודע. נו מה, בואי נו, הוא כבר זכה מקום, שלוש פעמים זכה מקום ראשון. מה ארבע פעמים? ארבע פעמים הוא זכה. ארבע פעמים זכית? אדוני. כן, בואי נו, זה לא יאומן, אתה לא יודע כמה טלפונים, לאן שאני הולך, כל טלפון ציבורי, טורט, מצלצל. בואי נו, שמעת על ים, שמעת שהיה בתוכניות בוקר, שמעת שכל האומנים מצלצלים ורוצים לבוא ולאחל לו כל טוב וכל זה, יאללה, לא יאומן. בסדר, אני אספר לו. יאללה גדי, תהיה לי בריא, בואי נו, זה לא יאומן מה הולך כאן, פשוט לא יאומן. כל אחד בא ואומר לי, ליאם, זכה, מקום, זיכה, אתה תותח אתה, אתה לא בן אדם, אתה תותח, תעשה לי טובה. לדעתי, זה שאתה מקבל את הפרסים זה כאינו כאפס לעומת פרס נובל, בעזרת השם שאתה תלך ותקבל, ואז אני ואבא שלך נשב מה שנקרא בנורווגיה, שורה ראשונה, ונמחה כפיים, טדן, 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 כן, אדוני. תשמע, אני רוצה לאחל לך באמת את כל הטוב שבעולם. אני רוצה שבאמת נגיע למצב כזה שפעם הבאה שתהיה בתוכנית רשת בטלוויזיה, לא יהיה אומן שלא יבוא ויכיר וידע איזה איש גדול אתה, מה שנקרא לי עם. ובואי נה, שמעתי שהייתה לך יום הולדת לפני בערך 15 יום, שבועיים? פי, אדוני, גם זה חגיגה. בקיצור, גם לדבר איתך, גם לדבר עם אבא שלך, זאת חגיגה אחת גדולה. ואם אתה שואל אותי מה זה אבא שלך, אבא גנוב. יאללה, להתראות. ביי.